קופץ ופה. הוא פה מהדיוק. הלאה, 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 הלאה. سونا ممتازة. سونا عشان نلعب. באנו לעזור לכפר בו, לבנות גן לילדים שישחקו, שיהיה להם מה לעשות, ולתמוך באנשים בכפר בו ובאדמות שלהם, ולעשות משהו טוב שהוא מראה דוגמה חיובית, לא רק להתנגד למה שקיים, ולראות שיש גם ישראלים אחרים, לא רק צבא ולא רק מתנחלים, שזה גם טוב לכולנו, גם לישראלים, גם לפלסטינים. לאנهم يعتدوا علينا ويعتدوا على دورنا ويعتدوا على مدرستنا واطفالنا وبثير الرعب في صفوفهم يعني اثناء التدريس. يعني احنا جينا هنا عشان نسوي زي حديقة بسيطة يلعبوا فيها الأطفال. ילדים צריכים לקבל את כל הזכויות שלהם, ילדים צריכים ללמוד, להיות בחופש, לקבל את האפשרות לשחק, לקבל את האפשרות להתפתח. יש משהו גם מאוד מיוחד ביום הזה, זה שאנחנו עובדים ביחד. יש כאן גם שלוש דתות וגם שלוש שפות, וכמה מקומות בעולם נמצאים כאן, ועצם העבודה המשותפת לטובת ילדים היא הדבר החשוב בעיניי. إذا هم مسلمين عادي فيش مشكلة. أما أنا في إشي بيختلف عن إشي. في إشي بيجينا بالسلاح، في إشي بيجينا بالسلام، بيسوي لنا إشي مشاريع وشغل. אתה מבצע כרגע עבודות לא חוקיות, אני אשמח למפתחות של הרכב, הרכב שלך מוחרם, תגיע ליחידת הפיקוח של המנהל האזרחי, אתה מקבל את המפתחות של הרכב שלך בחזרה, ואחר כמובן לשלם מקנס וכל ה... למה זה לא חוקי? יש לכם צו, יש לכם צו, יש לכם צו, יש לכם צו, איפה הטופס שמרשה לכם לקחת את זה? ניצן, אתה לא מקבל את זה. לא חוקי מה שאתה עושה. עזוז! אני כל כך מתביישת, אני מרגישה את החוסר אונים שלנו, פשוט אין לי מילים, ואני רק חושב לך מה שילך הערב בכפר פה, זה יותר מפחיד אותי, כי אנחנו לא נהיה פה, והם יעשו מה שהם רוצים. זה כבר לא הצבא שלי, ואין לי מילים, אין לי.